אם יש לכם אתר לעסק ואתם לא מקבלים ממנו מספיק לידים, כנראה שאתם לא משקיעים מספיק ב-SEO של האתר. אבל מה זה בכלל SEO? איך זה עובד? ולמה זה כל כך חשוב לקידום העסק שלכם? כל התשובות מיד, בואו נתחיל. SEO, למי שלא מכיר, זה ראשי תיבות באנגלית של Search Engine Optimization, או בעברית, אופטימיזציה למנועי חיפוש. עכשיו, בשביל להבין יותר לעומק את המושג, אנחנו צריכים לחזור לראשיתה של היסטוריית האינטרנט. ואל תדאגו, זה לא כזה רחוק. אז לפני שהמציאו את גוגל, שהוא כיום מנוע חיפוש המרכזי בעולם לצד מנועי חיפוש נוספים כמו בינג או יאו, כשבן אדם היה רוצה למצוא מידע מסוים, פתרון לבעיה או מענה לצורך שהיה לו, הוא ככל הנראה היה ניגש לספרייה העירונית, לאוניברסיטה או למישהו שיש לו ניסיון בתחום. לדוגמה, אם רציתם לפנק את האישה ולהכין לה עוגת שוקולד לכבוד יום הנישואים שלכם, הייתם ניגשים לספרנית, מתארים לה את מה שאתם צריכים, והיא מיד הייתה לוקחת אתכם לטור ספרים מסוים ומתוך מדף ספציפי מוציאה את ספר המתכונים המושלם לאפיית עוגות שוקולד, כזה שמתאים בדיוק בשבילכם, ובו תוכלו למצוא ולקבל את המידע שאתם צריכים. היום כבר אין לנו צורך בכל הבלגן הזה, וגם אם אתם לא מכירים אף אחד שיוכל לעזור לכם, אפשר פשוט להיכנס לגוגל ולקבל את המידע במהירות ומתוך מגוון אופציות גדול יותר. גוגל, בבסיס שלו, הוא ספרייה ענקית של אתרים, ולספרייה הזו קוראים האינדקס של גוגל. כל אתר מכיל בתוכו המון קבצים, וגוגל שומרים אצלם במאגר נתונים מיוחד את כל האתרים שקיימים בעולם. וכן, זה יוצא מיליארדים של אתרים. עכשיו, אתם בטח שואלים, מה האינטרס של גוגל לשמור את כל האתרים האלו במאגר שלהם? הרי מן הסתם זה דורש מהם המון משאבים. אז המטרה של גוגל היא לספק לכל אדם בעולם שמשתמש במנוע החיפוש שלהם את התשובה האיכותית והרלוונטית ביותר למה שהוא מחפש, ובזמן הקצר ביותר. המטרה של גוגל היא שכשעולה לכם מחשבה בסגנון של היי אני צריך, גוגל יהיו באופן אינסטינקטיבי המקום הראשון שאליו תפנו כדי לחפש את המידע, להשיג את הפתרון לבעיה, או למצוא מענה לצורך שלכם. ולמה הם בכלל עושים את כל זה? טוב, זה כבר נושא לסרטון אחר, יש לכם לינק בתיאור הסרטון, ובינתיים בואו נחזור שוב לנושא שלנו, מה זה SEO. אז אחרי שהבנו מה הסיבה שהמציאו את גוגל ומנוע החיפוש ומה המטרה שלהם, אנחנו יכולים להבין טוב יותר את המושג SEO. כי כדי להצליח במשימה הזו, שבה אנחנו מתאימים במהירות את תוצאות החיפוש הכי איכותיות ורלוונטיות למה שחיפשנו בשאילת החיפוש, אנחנו צריכים להחליט איך לדרג בצורה מסוימת את כל העמודים בכל האתרים שקיימים באינדקס, בהתאם לביטויי המפתח השונים. ואני אסביר. ביטויי המפתח אלה המילים שאתם מזינים בשאילת החיפוש, המקום שבו אנחנו מקלידים כדי לחפש דברים בגוגל. בתגובה לרצף המילים הספציפי, כלומר לביטוי המפתח שלכם, שהזנתם בשאילת החיפוש, גוגל יודע להציג את התוצאות הכי איכותיות ורלוונטיות עבורכם, ובהם ככל הנראה תשיגו את התשובה שאתם מחפשים בשאילתה. נכון מאוד. שאילתה זו בעצם לשון שאלה. מה אני מבקש או שואל? גוגל סורקים ומנתחים מדי יום את מיליארדי האתרים שנמצאים אצלם במאגר, באינדקס, והאלגוריתם המתוחכם שלהם יודע לתת לכל עמוד באתר ציון בהתאם לרלוונטיות ולאיכות שלו כלפי ביטוי המפתח המסוים שחיפשתם. כך בעצם מורכבת תצוגת החיפוש בגוגל שאנחנו רואים אחרי שביצענו חיפוש. תוצאות שונות של אתרים שונים שמסודרים לפי דירוג מסוים. עכשיו, איך נקבע הדירוג הזה? איך האלגוריתם של גוגל מדרג אתרים ועל בסיס מה הוא קובע את הציון שלהם? התשובה מורכבת כי האלגוריתם משקלל מעל 2,000 פרמטרים שאחראים לקידום האתר שלכם בגוגל, אבל באופן כללי נוכל לומר שיש לנו 3 פרמטרים מרכזיים בקידום בגוגל. ואם התוכן שלמדנו בסרטון עד עכשיו מעניין אתכם, אז אתם יכולים להוסיף את הלייק שלכם לסרטון, וככה תעזרו לאלגוריתם של יוטיוב לחשוף אתכם לעוד תכנים כאלו, ונחזור לפרמטרים שלנו. אז הפרמטר הראשון הוא התוכן. ככל שהתוכן של האתר שלכם יהיה איכותי יותר, בעל ערך, מחדש, מסקרן, מעניין, ומכיל את ביטויי המפתח הרלוונטיים שאתם רוצים לקדם אותם בגוף הטקסט, כך גוגל יעניק לאתר ציון גבוה יותר. זה אולי הפרמטר החשוב ביותר לקידום, כי זה בסוף בתכלס מה שהגולש מבקש לקבל, מידע וערך איכותי ומועיל. אל תתפשרו בנושא הזה. הפרמטר השני הוא קישורים חיצוניים. קישורים חיצוניים לאתר שלכם הם כמו המלצות בעולם האמיתי. ככל שממליצים עליי יותר אנשים בעלי סמכות ורלוונטיים לתחום שלי, כך אני אתפס אמין יותר, מומחה, מקצועי, סמכותי יותר במה שאני עושה. אותו דבר גם באינטרנט. ככל שיש יותר אתרים שמפנים לאתר שלי באמצעות קישור חיצוני, כך גוגל תופס את האתר שלנו איכותי יותר, והוא יקדם אותו גבוה יותר בתוצאות החיפוש. אגב, אם מעניין אתכם להבין יותר לעומק איך לדאוג לקישורים שיפנו לאתר שלכם, אני שם לכם כאן קישור לסרטון שבו אני מלמד 10 טיפים מנצחים לקישורים חיצוניים של גוגל. והגענו לפרמטר השלישי, שאחראי לדירוג האתר שלנו בתצוגת החיפוש של גוגל, והוא לא אחר מאשר האתר שלנו בעצמו. נכון, בסוף, אחרי כל התוכן לקישורים, חשובה גם חוויית המשתמש, אם זה מהירות הטעינה באתר, נוחות הגלישה בו, הנראות, העיצוב, האבטחה, והעובדה שהאתר כולו תקין ועובד היטב. כל אלו משפיעים על הציון שהאלגוריתם נותן לאתר שלנו בפרמטר הזה. הוא נקרא בשפה המקצועית גם אופטימיזציית און-סייט, כאשר הטיפול בקישורים נקרא אופטימיזציית אוף-סייט. אז לסיכום, 3 הפרמטרים הכי חשובים לדירוג האתר שלנו הם איכות התוכן, פרופיל הקישורים החיצוניים שלנו וחוויית המשתמש באתר. כמובן שהדגש הוא לדאוג לכל 3 הפרמטרים, אך כמובן שישנם סדרי עדיפויות איך ובמה להשקיע יותר ומתי.
ועל זה אני ארחיב לכם בהמשך בסרטון אחר. מקווה שהבנתם את מה שהסברתי לכם כאן בסרטון, כי זה הולך להיות הבסיס שלכם שישרת אתכם בכל מה שקשור להתעסקות עם קידום האתר שלכם, וככל שתבינו את הנקודה המהותית הזאת יותר, מה זה SEO, איך מנוע החיפוש עובד ומדרג אתרים באינדקס שלו בהתאם לביטויי המפתח שחופשו, כך גם תוכלו להפוך למקצועני על ב-SEO, ואפילו לעשות את זה בעצמכם. אז אם אהבתם את הסרטון, פרגנו לי בלייק, תירשמו לערוץ כדי לקבל סרטונים נוספים כאלו, ואם יש לכם שאלה על מה שלמדנו, או שהייתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלו, תגיבו פה למטה, אני עונה לכל מי שרוצה ללמוד עוד בתחום. זהו להיום חברים, מקווה שנתתי לכם ערך מועיל, שיהיה לכם שיווק אורגני פורה, ויאללה ביי.